זו רק הדגמה קטנה מכלי מוזיקלי שהוא אבי אבות הפסנתר, ההרסיקורד, שאנחנו קוראים לו הצ'מבלו בשפה היותר מוכרת שלנו. והשאלה תהיה, איך משמיעים או איך נותנים ביטוי לנושא של מוזיקה במדיום שהוא צבעים וצורות? שהרי ציור זה צבעים וצורות על בד שטוח. איך משמיעים מוזיקה בצבעים וצורות על בד שטוח? אני אנסה להדגים בזמן הקצר שיש לי מספר טכניקות איך אומנים נותנים ביטוי למוזיקה. יאן ורמר, אחד האומנים הגדולים של המאה ה-17 של תקופת הברוק, שזו תקופת השיא של ההרפסיקורד, של הכלי המוזיקלי שמופיע כאן בתמונה, נותן ביטוי לא רק לנושא של המוזיקה, אלא כותב על ההרפסיקורד בהולנדית, המוזיקה היא ידידת הנשמה ומרפא את כל החולאים. כבר במאה ה-17, וידעו את זה כבר בתנ״ך, אנחנו יודעים את זה מדוד ושאול, תרפיה באמצעות מוזיקה. המוזיקה, בגלל הרגש שבה, בגלל הליריקה, בגלל היופי, בגלל המקצב, בגלל הכושר ההבעתי שלה, היא יכולה לגשר, וזה מה שיאן ורמר עושה. לא רק שהוא נותן ביטוי לכלי מוזיקלי אחד ולכלי מוזיקלי שני, הוא מראה איך מתחבר הגשר או איך נבנה הגשר בין הגברי לנשי. במאה ה-17, בתקופת הברוק, הייתה נטייה לראות את היחסים בין הגבר לאישה כיחסים דיסהרמוניים. ויאן ורמר מנסה באמצעות המוזיקה ליצור איזושהי אחדות. אותו ורמר שמצייר רק בחורות שעוסקות בהוויית חיים יומיומי ליד איזה חלון שמכניס אור. הנה ההרמוניה בין הגברי לנשי, בין הגברי לבין הנשי, שהרי גם בכלים המוזיקליים יש כלים גבריים וכלים נשיים. והשילוב בין המדויק כל כך לבין הרגש של המוזיקה, שהרי ממה מורכבת מוזיקה? מוזיקה מורכבת משני האלמנטים המרכזיים של הדיוק, של הקומפוזיציה, של המקצב, של המשקל, של התווים, של החלקים המאוד מדויקים ושל השתפכות הנפש, של הרגש. והרגש הזה בא לידי ביטוי בצורות העגולות, בצורות הנשיות ובצורות הגבריות, כשזה מגיע לאחדות של צהוב וכחול, שאלה הם שני הצבעים השמימיים בהם אוהב להשתמש כל כך ורמר כדי לתת תחושה של התעלות. וביצירה המפורסמת שלו, האומן בסטודיו, הוא מתאר את האומן מאחור, האומן הארכיטיפלי, ייתכן וזה היה ורמר, אנחנו לא יודעים איך ורמר היה נראה, אין לנו ציור, אין לנו אוטופורטרט, זו תופעה גם כן נדירה, כל החיים של ורמר זו תופעה מיוחדת, חי סך הכל 32 שנים, לא היה כל כך ידוע בתקופתו, לא הצליח כל כך בתקופתו, במאה ה-19 הוא התגלה והפך להיות אחד האומנים העצומים של כל התקופות, ואין היום מוזיאון בעולם שלא מתפאר אם יש לו ולו תמונה אחת. הוא לא רק מנסה למצוא את הגשר, את ההרמוניה בין הגבר לאישה באמצעות המוזיקה, זה יכול להיות באמצעות הלימוד וזה יכול להיות באמצעות המוזיקה במקרה שלנו, הוא גם מעלה את הדמות הנשית על נס והוא הופך אותה למוזה, למוזה של האומן אותה הוא מתאר כאן. ומה היא אוחזת ביד? היא אוחזת חצוצרה שזו המוזיקה, הספר שזו הספרות והציור. השילוב בין האומנויות, כשהמוזיקה היא אחד האלמנטים המרכזיים בדמות המוזה שהיא האישה במאה שעוד לא היה פמיניזם ועוד לא היה כל מה שאנחנו מכירים היום. הבטחתי לדלג על תמונה. מילאתי את הבטחתי. אבל דרך אחרת לבטא מוזיקה. ז'אן דה לקרואה, הצייר הרומנטי הצרפתי הגדול, מצא דרך נהדרת לתת ביטוי למוזיקה. הוא מתאר את הפורטרט של פרדריק שופן, שהיה מלחין
אך ורק לפסנתר, שאמר, הפסנתר הוא האני השני שלי. עד כדי כך. והוא מתאר את היוצר הגאון. הרומנטיקה, שהיא תקופה שכל כולה רגש, ששמה דגש על הצבע, היא מבטלת כמעט את הקו כדי להוציא את ההיגיון, כדי להכניס את הרגש, כדי להכניס את ההשתפכות, הוא מתאר את פרדריק שופן כאיש של חזון, כאיש של רוח, כמישהו שמסתכל למרחקים, חיוור כי הוא היה חולה במחלה הרומנטית, השחפת, אבל זה גם נותן את התחושה של האיסורים, של הרגש, של השיער שהוא בשערה, לא כל דבר במקומו, אי אפשר לספור כאן את הכפתורים, אי אפשר כאן לתאר כל טלטל, אלא הרקע והשיער, הכל בשערה, בשערה רוטטת. והוא מתאר רק את הראש שלו, כי הרומנטיקה מחפשת את היוצר הגאון, את היוצר האינדיבידואלי, את האיש שהכל מתרחש לא רק בלב שלו, אלא בראש שלו. אבל כשאני אשמיע קטע עכשיו, אנחנו נראה שדלקרואה הוא גאון, הוא לא רק נותן תמונה נאמנה של הדיוקן של פרדריק שופן, הוא נותן תמונה נאמנה של המוזיקה של שופן. ומי שמכיר את המוזיקה של שופן יודע שזאת מוזיקה שהיא כולה רגש, שזאת מוזיקה שאי אפשר לספור צעדים ואי אפשר לרקוד מנואט כמו אצל מוצרט. זאת מוזיקה ששופן משתמש בפדל של הפסנתר כדי ליצור את המעברים האלה, והוא ממציא את הטריל, כדי לגעת בנימי הנשמה שלנו. ואני רוצה להדגים בקטע אחד קצר מאוד את הרגש והרגישות של העין, של הלב, של המוח שדלקרואה מתאר כאן. ומיד אחר כך אני רוצה גם לתאר את הרוח הלוחמנית שלו. יש כאן שילוב נפלא של הרגישות והרקות והפיוטיות והליריקה של המוזיקה של שופן. הוא מבין את המוזיקה, הצייר דלקרואה, ז'אן דלקרואה, מבין את המוזיקה של שופן ומצליח לתרגם את הרטט ואת הרגישות של המוזיקה ואת הרגש לצורות ולצבעים שהוא מתאר, אבל יחד עם זה הוא גם מצליח לתת את הכוח הזה, את המונומנטליות הזאת של הדמות. ושומן אמר פעם על שופן, מתחת לשושנים יש תותחים. ואכן, אם אנחנו מסתכלים בביוגרפיה של שופן, אנחנו יודעים שהוא היה חצי פולני, חצי צרפתי, אחרי המהפכה הצרפתית, נלחם עבור השחרור של פולין, ויש לו יצירות שהן רכות כמו צמר גפן, ויש לו יצירות שמבטאות את הקושי, את המונומנטליות, את הכוח, את הלחימה, את הגאווה הלאומית. וזה, לתת ביטוי לזה, לתת ביטוי לצלילים, ברור שיש כאן שימוש באסוציאציה, וברור שיש כאן צורך בידע מוקדם, וברור שיש כאן צורך בדמיון, אבל כל אלה זה חלק מהאומנות, בלי האמצעים האלה אין אומנות. טריל. Thank you.
החלק הרך. ועכשיו, החלק הלוחמני, הקשה. כל זה באיש אחד, כל זה בציור אחד. ואיך מתארים ביצוע וירטואוזי? הפעם זה לא המלחין היוצר הגאון, זה לא המבצע, לא המוזיקה, אלא זה הביצוע יותר מהמוזיקה. פגניני. פגניני שפקעו המיתרים והוא ניגן על שלושה מיתרים, ואמרו שהוא התחבר לשטן, כי כמו שהוא ניגן, זה אי אפשר היה לדמיין או לתאר. הפעם הוא לא מתאר את הראש, והוא לא מתאר את העיניים, והוא לא מתאר את החזון, ולא את החיוורון, ולא את הרטט, ולא את הטריל, ולא את הצליל, אלא הוא מתאר את הביצוע. כל כולו בתנועה, כל כולו אש ולהבה, כל כולו כמעט מתאחד עם הרקע, כל כולו וירטואוזיות של ביצוע. ואכן המוזיקה של פגניני, מי שמכיר, היא מוזיקה שקשה מאוד לנגן אותה. רק הכנרים הגדולים ביותר, כמו יצחק ברלמן ועוד כמה, מסוגלים, גם שופן, קשה מאוד לבצע. אין תחרות שופן, אין תחרות סנטר שלא מנגנים שופן בגלל הווירטואוזיות שהאומן זקוק, המבצע זקוק. אבל אצל פגניני זה הגיע לדרגות שקשה לתאר. אחד הקטעים המפורסמים, הקמפנילה, שעל המיתרים הגבוהים ביותר, הווירטואוזיות הגבוהה ביותר, כמו הביצוע בתמונה שלו. הקפיצות, המעברים. הקפיצות האלה. כל זה בא לידי ביטוי בציור. והשיא הוא בקפריצ'וס שהוא כתב, קפרה אז, הקפיצות, קפיצות הקפיצות האלה, שבאמת צריך להיות אומן עצום כדי לבצע את זה. Thank you.
הנגן חליל הפן האגדי ברקע לציור מודרני של פיקאסו בתקופה שהוא מתאר את הענקים. חבל שאני מדברת על רקע המוזיקה, אבל אני יודעת שאני חייבת למהר, אז מצטערת. שני בחורים ענקים כמו פסלים רומאיים, שהאחד מהם מנגן על חליל פן, ומי שלא מכיר את הצליל של חליל הפן ולא יודע שלחליל הפן יש צליל עמוק מאוד כמו ששמעתם עכשיו, ברור שכשזמפיר מנגן, זה הייתי בהופעה שלו לפני שנה וזה בלתי יתואר, לא יכול להבין את התמונה ולא מבין מה פיקאסו עשה כאן, אותו פיקאסו שחושבים גם אני יודע לעשות וזה קשקוש ושופכים פח צבע וכולי וכולי. העומק, תראו את העומק שהוא יוצר בתוך התמונה, באמצעות הקוליסות האלה, באמצעות הפרספקטיבה שאולי לא רואים אותה ברגע הראשון, מאוד פשוט, אבל הוא נותן ביטוי למוזיקה של חליל הפן. לא הבחורים הם העיקר, אלא הצליל של הכלי המוזיקלי. הנה דרך נוספת לתת ביטוי למוזיקה במדיום של צבעים וצורות על בד שטוח. הנבל, הנבל של דוד, מארק שאגאל, גדול האומנים היהודיים במאה ה-20 ואולי גדול הציירים בכל התקופות, שמתאר באופן סימולטני את דוד המלך עם הנבל, עם העיירה, עם יסודות מן העיירה ויטבסק, עם ירמיהו מתאבל על ירושלים, עם ירושלים ברקע ועם המוזיקה של הנבל שיש בה מין יסוד של קינה, מין יסוד של בכי, רגש עצום שמאחד את כל התמונות. באוויר, וכל מי שלא מבין ואומר, מה זה המשוגעים האלה שעפים באוויר אצל שאגאל? זו שפה מודרנית, חדשה, ששאגאל ממציא אותה, שרבים אחר כך מחקים אותה. הוא מתאר את אחד מהמקצועות הבסיסיים של השטטל היהודית, של העיירה היהודית, הקלייזמר היהודי. הקלייזמר היהודי בעל הפנים הירוקות, ירוק אצל שאגאל, יש לו שפה סימבולית. כל נושא שנגעתי בו זה נושא להרצאה שלמה. ואני רק דוגמת, אבל במסגרת הזמן. הצבע הירוק הוא צבע של מציאות. אז מה לניגון היהודי שכולו התעלות הנפש, הניגון שאין לו מילים, הניגון שבא מן הנשמה, הניגון שהוא באמת באמת המוזיקה, הרגש, עבודת הבורא מתוך התעלות, התרגשות, מתוך אקסטזה. ובכן, שאגאל מתאר את המוזיקה שמעלה את הכנר היהודי לרמות הגבוהות ביותר של האקסטזה, כמו אותו רבי ישראל בעל שם טוב ותלמידיו שהמציאו, שהיו הראשונים שהביאו את הניגון היהודי. הוא מציאותי מאוד, ולכן יש לו יד ירוקה ופנים ירוקות, ויש לו עיוות בפנים, כי החיים בעיירה היהודית הם טרגיים, הם קשים, והם דוקרים, והכל גיאומטרי וחד, ויש לו מכנסיים עם סגנון קוביסטי גיאומטרי חד.
אבל כשהוא מנגן, כשהניגון בוקע מתוך הכינור ומתפשט בכל היקום, הוא מתעלה והוא מצליח לעמוד על הגגות. האקסטזה מביאה אותו לעמוד על הגגות ולהתגבר על המציאות הקשה ולהתגבר על הקשיים ועל המכשולים, ואז הכל למעלה עגול, העננים עגולים והכובע עגול והבגד והכובע הסגולים, שזה הצבע של האומנות ושל הפיוטיות אצל שגאל, וכמובן היד הלבנה והנעל הלבנה, הלבן שזה צבע של הרוחניות. אז המוזיקה מביאה אותו אל העולמות העליונים, כשהמלאך בדמות ביתו עידה, שהייתה הבת שלו ושל אשתו האהובה בלה, מרחפת מעליו ומשמשת השראה, והיהודי שאפשר לטעות ביהדותו עם הטלית קטן, עם הפאות הזקן והכובע של הקלייזמר היהודי, מצליח לעלות מעלה מעלה ולהתרגש ולהתלהב עם המוזיקה היהודית. ובנימה החיובית הזאת והמתלהבת הזאת, אני רוצה להודות לכם, ואני רוצה לקרוא מעל במה זו להצטרף לחלי ולקרוא למי שצריך לשמוע. אנחנו כולנו רוצים לשמוע ביום העצמאות הקרוב שפרופסור הלל ברזל מקבל את פרס ישראל על חקר הספרות העברית, או על מפעל חיים, או על שניהם יחד, לא חשוב. אין עוד מפעל בספרות העברית בשירה מקביל למה שעשה פרופסור הלל ברזל, ואין עוד מישהו שצריך לקבל היום פרס ישראל להוציא פרופסור ברזל שעדיין לא קיבל. ואני חושבת שכולנו מצטרפים כאן בכל לב לקריאה הזאת, ואני מאחלת לו שנים טובות ורבות, ולספר הבא ולספרים הבאים, ותודה רבה.